הקדמה לתלמוד עשר ספירות, עוד קוף יוד תת. ונתבהר שם שאי אפשר לזכות לבחינה ד', מהי בחינה ד'? בחינה ד' של אהבה, שאוהב את חברו באופן השלם. אומר, אי אפשר לזכות לזה, אלא רק בשעה שהוא בקי ומכיר ויודע כל עסקיו של הנהר. איך שהוא מתנהג, לא רק עם עצמו, עם כל האחרים. דהיינו עם הרצונות לקבל, שנקרא לב העבד. או אם ירצה, מבחינה נפשית, גם את התת מודע ותת ההכרה שלו הוא מכיר. לא רק את מה שמודע. אף אחד מהם לא יחסר לו. ולכן גם הזכות הגדולה, שאדם זוכר להכריע את עצמו לחב זכות, עדיין אינה מספקת לו לזכות לאהבה השלמה. דהיינו, לבחינה ד'. כי אתה אינו משיג מעלתו יתברך מבחינת הטוב והמיטיב לרעים ולטובים, אלא מתוך השגחתו יתברך כלפי עצמו המורגש כרגע, כלפי המקום שאליו הוא הגיע בשלב זה, אבל עדיין לא כלפי אותו מקום של האני שלו או העצמי שלו שיבוא לידי גילוי מפעם לפעם. ולכן עדיין יכול להתקל במצבים שבהם הוא לא ידע להצדיק את הבורא. אבל עוד אינו יודע מהשגחתו התברר באופן הנעלה והנפלא הזה עם יתר בריאות העולם, שכל זמן שלא תפס מהם בריאות העולם שהם מחוץ לעצמו, זאת אומרת שהוא לא השיג אהבה, כי להשיג אהבה זה אומר להשיג מחוץ לעצמו, שאם הדרגת המדבר וכל זמן שלא השיג את בחינת האהבה הזאת, היא לא נקראת ממש אהבה, כי זה עדיין תלוי במה הוא יקבל מזה. או, נאמר, מדובר כבר על אהבה, עדיין מדובר שיש עוד בחינות של מה שהוא יקבל מזה שלא תוקנו. ולכן יש בריאות העולם. כל זמן שאדם לא אוהב את כל בריאות העולם, משמע שהוא לא אוהב את הבורא בצורה שלמה. אבל אם הוא יזייף ויגיד שהוא אוהב את כל בריאות העולם והוא לא באמת אוהב אותם, אז יהיה שקר גדול מאוד. לכן צדיק חייב להיות שהוא אוהב את כל בריאות העולם. אבל זה לא אהבה בצורה הגשמית שבה חושבים אנשים שרואה חתול ברחוב ומטפל בו. לא על אהבה כזו מדובר, על אהבה רגשנית של הזדהות רחמנית של אנשים אכזרים שרק אוהבים את עצמם ולא יכולים למחול על הרגש שלהם, שחז ושלום לא יהיה להם איזשהו נענוע מפאת ההזדהות עם הסבל של האחר. לא על זה מדובר, לא לזאת עיקרי אהבה. ונתבהר לאל שכל כמה שאינו יודע כל עסקיו של הנאהב עם אחרים, עד אף אחד מהם לא יחסר, עדיין אין אהבה נצחית. ואיך יכול להגיד שאף אחד מהם לא יחסר? הרי הוא לא יכול להכיר את כל בריאות העולם. מתי יכיר את כל בריאות העולם? מה, הוא צריך להכיר עכשיו את כל הדגים בים? את כל בני אדם? יש מיליארדים. אפילו אם רק יצטרך להגיד את השמות שלהם, לא יספיק לומר את כולם. וכיצד יכירם? אלא אין מדובר על הפרטים, אלא מדובר על הכללים. כי צריך להכיר את הכלל, ומתוך ידיעת הכלל יבוא לפרטים. משמע, שבלי דרך אמונית שנקראת כלל, לא יוכל להכיר את כל הפרטים. להכיר את כל הפרטים זה אומר לבוא לכלל הרצוי המכיל את הפרטים.
לפיכך הוא מחויב להכריע את כל העולם לכף זכות, רק אז מתגלה לו האהבה הנצחית. מה זה העולם כולו? מה זה כל העולם? כל זה נקרא יסוד. כל העולם הכוונה היא שהוא הגיע לכלל של העולם. שכל בריאה ובריאה הוא יכול לייחס לבורא. ואם הוא מייחס כל בריאה לבורא, זאת אומרת שהוא ייחס כל בריאה לכלל שנקרא הבורא, שהוא כלל הכל. זה כמו שנותנים לו כל תרגיל, וכל תרגיל הוא יכול לשייך אותו לאותה פונקציה. אם לא, הוא לא תפס את הפונקציה הנכונה. הוא תפס מהו הקוד שאחראי לכל התרגילים בעולם, לכל הפרטים בעולם. מהו אהבת השם. ואם בן אדם אוהב את השם, אם כך לא יכול להיות שהוא לא אוהב את כולם. מבחינה רגשנית, בן אדם יכול להבין מה אני אומר. אבל הרגש הזה מתה. שבן אדם יכול להגיד, כן, אני ממש אוהב את הבורא ואני אוהב את כולם. אבל ברגע שיקחו לו קצת משהו מעצמו, פתאום כולו מתנדנד בתזזית איומה. ודווקא אותם רגשנים שאוהבים את כולם, שלוקחים להם משהו משל עצמם, לא כשהם יכולים לתת. כשלוקחים להם משהו מעצמם, רואים שקשה להם מאוד מאוד, והם לא יודעים באמת לתת מעצמם. במיוחד את מה? לא דברים גשמים. את האגו שלהם. את הישות שלהם. ששם היא עבודה אמיתית. קיצורו של דבר, האהבה היא נצחית רק אם תפס את הכלל שמחל את כל הפרטים, שהיא אהבת השם. לתפוס את הכלל הזה מחויב האדם. ללא שום צל של ספק, לוותר על כל ישותו שהיא לעצמו. שאין פרט שמתגלה שהוא לעצמו, שהוא לא יכול להפוך אותו לעבודת הכלל. אין מדובר על כלל חברתי, כי הכלל החברתי הוא רק מקום אימון לכלל האמיתי. בלי אימון ודאי אפשר להגיע. אבל אז הוא צריך לראות את כל הפרטים כמשויכים לאותו כלל. והמעבר צריך להיות לו מאוד ברור. ואם כך יכול לעשות, אז יכול להגיע לאהבה שלמה, נצחית, שמעיד עליו, יודע את העלמות שלו שוב לכסלו עוד, וגם לא נמצא מחצה על מחצה, אלא כולו זכאי. האם כשאדם זוכה באהבה ממין הבית, וכל האהבה נצחית ומוחלטת, הוא צריך בכלל את סביבת העולם הזה? האם זה דבר שמתגלה כאן? באופן רגיל לא צריך את סביבת העולם הזה. שואל את זה בפרשת שלח לך בזוהר, ואומר שרק מעט כאלה שנשלחו לתפקיד מיוחד נמצאים בעולם הזה, שהגיעו לגמר תיקון, אבל באופן רגיל, בהבנה רגילה, בן אדם שהגיע למדרגה הזאת לא נמצא בעולם הזה. אבל עולם הזה מה זה? גם לא בתודעה הגשמית הזאת, וגם לא ברצון לקבל לעצמו בכלל. אני נמצא בצמצום א' ולא בצמצום ב'. כמו רבי שמעון בר יוחאי. כמו בעל הסולם. מצב הגימל זה מצב שהוא כבר קיבל גדלות. כי יש לו גילוי. וגילוי זה אומר התפשטות אור לגוף. אז יש לו כבר גדלות, אבל זה גדלות הנשמה. גדלות הנשמה זה עדיין לא מטרת הבריאה. רק גדלות דחיה של אור חוכמה היא מטרת הבריאה. ולכן גדלות הנשמה לא מספיק. להיות נביא זה לא מספיק. אלא חכם גדול מנביא. דענו, כשמקבל מדרגת חוכמה, זה גדול ממדרגת נבואה, ששם נביא גימטריה סג, שזה רק מדרגה של נשמה. כי זה רק מדרגה שאומנם יש בה גדלות, אבל עדיין לא תיקן את כל הרצון לקבל. האם כשאדם מגיע מצד עצמו לתפיסת הכלל, לתפיסת החיבור שלו עם הכלל, האם זה כבר מביא אותו לתפיסת הכלל כולו? זאת אומרת, עם כל השאר הבריאות כמו שנאמר פה, או שזה שתי שלבים נפרדים? המושג עצמו הוא מושג קצת לא נכון בשאלה שלך.
לכאורה עצמו אתה מדבר על עצמי הפרטי, אבל עצמי זה אותו עצמי כללי. ברגע שאתה אומר למשל, אתה עכשיו נמצא עם חיים ודוד בקבוצה, מי האני שלך? מי זה העצמי הזה שלך? העצמי הזה שלך זה הכלל, אותו פרט שלך שפועל את הכלל, שזה מה ש... בלשון פשוטה, זה מה שמעניין אותך. כל המאוויים שלך, כל הרצונות שלך, תמונים בכלל ולא בך עצמך. אז אתה שואל, רגע, האם הכלל יהיה לטובתי, לעצמי? עדיין עם כל המאוויים שלי בכלל, עדיין יש את הצבע שלי שאותו אני תורם לכלל. זאת אומרת, יש את הזווית שאני מוסיף לכלל. אז למה, האם היא נעלמת לגמרי? מי בך מקבל? איזה סוג רצון בך מקבל את התענוג? אני כרגע מדבר על אני האמיתי שלי, לא אני כוזב. נגיד אתה אוהב גלידה. ואתה מייצר עכשיו גלידה כדי לאכול, ושלושתכם אוכלים גלידה. ממה אתה נהנה באני הכוזב שלך, וממה אתה נהנה באני האמיתי שלך? באני הכוזב שלך אתה נהנה או מזה שאתה אוכל גלידה, או מזה שאתה הצלחת לעשות גלידה לאחרים. באני האמיתי שלך, אתה נהנה מזה שהכלל אוכל גלידה ונהנה מהגלידה. מי זה הכלל? ישות חדשה. היא לא אתה. רק דרכך אתה מזהה את אותו כלל. דרך הפרטיות שלך, את זה רק המבוא לכלל. זה רק הפרוסדור להיכל. הפרוסדור הוא לא המטרה. הפרוסדור הוא האמצעי. הפרטיות היא רק הפרוסדור להיכל. כל אחד מגיע דרך פרוסדור אחר, אבל בהיכל כולם אחד. אבל פעם שדיברנו, מה שאני הבנתי, מה שדיברנו פעם על... על גמר תיקון, על הגעה לאדם הראשון, אז אמרנו שעדיין יש ביטוי לפרטים, אבל הם בתוך הכלל. זאת אומרת, במצב שלו אחד ושמו אחד, יש את ההכרה של כל פרט בעצמו, ואת ההכרה שלו בכלל. נכון. אז מתוך זה אני שואל, האם כשהפרט הגיע להכרה הזאת, האם זה משהו כבר תופס את הכלל כולו? יש את שני הדברים בעת ובעונה אחת. זה כמו שתסתכל על גוף. היד גם מרגישה את עצמה, אבל היא גם, כל הישות שלה הוא ביחס לגוף ולא כדבר פרטי. אבל היא גם מרגישה את עצמה באופן פרטי. הרגש הפרטיות שלה הוא רק כדי למקם את תפקידה ביחס לכלל. כמו שהיד קיבלה עצמאות ולא הראש מפעיל אותה. אבל היא תמיד תופעל דרך רצון הראש. כי היא בוחרת תמיד ברצון הראש. היא יודעת מה רצון הראש, היא מכירה את רצון הראש, ויש לה ראש עצמאי, והיא תמיד תבחר ברצון הראש הכללי, למרות שיש לה רצון עצמאי. כל העצמיות שלה היא באה רק כדי לבחור, המילה בחירה פה היא חשובה, כל הרצון העצמי שלה וכל הראש העצמי שלה, באה רק כדי שתיתן לה, יהיה לה אפשרות לבחור ברצון הכללי, ברצון של הראש. אז אם נלך לפי המשל הזה, אז האם ברגע ש... זאת אומרת, היד הגיע מצד עצמה לחיבור עם הרצון של הראש באופן תמידי, האם כשהגיע לזה, האם היא תדע גם מה הרצון הכללי של הרגל ומה הרצון הכללי של האף? לא. לא, היא לא צריכה. יש רצון כללי לכולם, אבל את תפיסת הרגל, את הכלל, היא לא תדע. את תפיסת הכלל היא תדע. על זה אתה צריך לשאול, אבל כתוב פה שהיא תדע איך הוא מתנהג לכולם. לכולם הוא מתנהג על פי הכלל. את הכלל אני אדע. איך אני אתייחס לרגל, אני אדע. איך הרגל מתייחס לכלל, אני לא אדע. זה רק תפיסת הכלל. רק לכלל יש את זה, רק לראש. מישהו נשמה של ראש, יצטרך לדעת גם את תפיסת הרגל ותפיסת היד לראש. אבל היד לא צריכה לדעת את תפיסת הראש, כי היא לא ראש. רק פרט שהוא ראש צריך לדעת את תפיסת הכלל של כל אחד מהפרטים. אבל אם תפיסת פרט את הכלל, לא צריך לדעת את תפיסת הפרטים את הכלל. אז איך בכל זאת לפרש פה כל שאר בריאותיו?
רק את תפיסת הכלל, והבריאותיו ששייכים לו עצמו.